فوق ايفو شنحنا عمدين هيتا برخاة شلانو هيتا برخاة تعوض الله برخاة مش بحا تعوض الله بتقولك هيتا عزيها يار مش بحا شلانو انا نذكرت الهرمونيم نذكرت ايخ هايو يشفين بوم متاحت لأتسيم كل سكريم بكل يلديم مهم هيو سكريم بنحن هيا لديم مسفيفان مساحتين بزيه نذكرت لكل الدبريم هيله بس نذكرت اللي ما هي بما اني اخشى ما هيتي از بما اني اخشى ما هيت عزمه ما تعرف شو؟ شو هيت بيمت معنا بيت هيوم أني بليت. أني عبرتي كبار أحد ملحمة كشة مؤد. إم ناتين وإم إم إم وزركوتي مع بيت أحد بجلزبة أني يهودية. ومشامة لكوتي لمحنه ريكوز وأوشيت. אז עלינו וחיפשנו בית אחר. ואמרו, מי רוצה בית, אז הם הולכים למושב. אז ככה אמרתי, מה זה רצה על המושב? אז היה מהסוכנות מסעית גדולה עם כל החבר'ה. אני הייתי רק יחידה אישה, ודרך מוצא, איפה הסרפנטינו, ככה הגענו מחורה של קריית ענבים. היה קוצים משתי מטר. בתים לא ראו בכלל, וזה היה מפחיד. זהו סיפורו של הכפר הפלסטיני בית נקובה, בכניסה לקיבוץ קריית ענבים, ליד הכפר אבו גוש בהרי יהודה. כפר ידידותי ביותר ליהודים, מאז נוסד הקיבוץ השכן בשנות ה-20. אני גדלתי עם הבנים של הקיבוץ. כשהייתי ילד קטן, כ-8 שנים, 7 שנים, היו באים מהקיבוץ ילדים בגיל שלי, כשהיינו משחקים יחד, היו מביא הוא את הביצים, אני מביא לחם, טבון היו אומרים, לא, ומשלים על העש ואוכלים יחד. הם למדו ערבית, אנחנו למדנו מהם עברית. אנחנו יודעים שהיהודי הוא בן אדם, הוא לא רול, הוא צריך לכל את האנשים. למה שאנחנו חיינו איתם, גדלנו איתם, מכירים אותם. בשנת 1948 חיו שם כ-300 תושבים אשר עזבו או הצטוו לעזוב בחודש יולי אותה שנה. אני לא הייתי ב-1948 בבית נקוף. אני לא זוכר שהייתי תינוק, אבל סיפרו לי שיצאנו מהכפר ויצאנו דרך ההרים לאבו גוש. ובדרך התחלתי לבכות, אני יודע מה. ואמא שלי אמרה, היו איזה קבוצה, נתאים דרכם לאבו גוש. אז אמרו, הוא התינוק, הוא אנחנו. אפשר כולנו למות. לפי שסיפרה לי אמא שלי, אמרו, שאירו אותי איזה יומיים, תלוי באיזה עץ. ואחרי יומיים חזרו לקחו אותי בחזרה. על סיבות העזיבה קיימות גרסות סותרות. הם לא גורשו. קודם שולחו את האנשים והילדים לצד השני. הוגד להם על ידי האנשים משלנו, על ידי הגנה. תלכו, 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 עוד מעט כאן יהיה שמח. הם קיבלו הוראה. הם קיבלו הוראה מהמצרים, עד להפוגה הראשונה הם נשארו כאן. ובזמן ההפוגה הם באו להודיע לנו שקיבלו הוראה מהמצרים שעליהם לעזוב. אנחנו הסקנים שלנו, שרוצים לעבור לאבו גוש, אמרו רק חודש יומיים יהיה שקט לחזור. אז לקחו את המפתחות של הכפר ונתנו לזקנים של הקיבוץ. תושבי בית נקובה נפוצו לכל עבר. חלק עזב לכפר הסמוך צובה. חלק עזב לבית וחלק עבר לכפר אבו גוש השכן. לאחר כמה שבועות ביקשו התושבים לחזור לכפרם, כולם מצאו אותו מגודר. זהו שטח צבאי סגור, אמרו להם חיילי צהל, שמנעו מהם לחזור לבתיהם. אחרי שהם עזבו, אחרי זה אתם שהם העדפתם שיהיה פה מושב אחרי יהודי. אחרי זה שהם עזבו,
אז היה כאן חבר יצחק בן אברהם, והוא טיפל בהבאת קיבוץ עינה. ולא הצליח, אז הוא הביא יוגוסלבים. ביוזמת קיבוץ קריית ענבים והמוסדות המיישבים, הוחלט להקים בבית נקובה, בסוף שנת 1949, מושב עובדים בשם בית נקופה. הגרעין הראשון של מקימיו היו עולים חדשים מיוגוסלביה. רובם ככולם יוצאי מחנות ריכוז ומחנות השמדה של הנאצים. אני עברתי תקופה של עזיבת בית, מחנות וכו', וזה לא שוכחים. אז אני לא אגיד את זה בדיוק שזה דומה, אבל לו אני הייתי יודע שבאתי לבית נקופה, שהתושבים או חלק התושבים נמצאים פה, אני לא הייתי בא פה. רוב אדמות הכפר בית נקובה חולקו בין מושב בית נקופה וקיבוץ קריית ענבים. אני הייתי מנהל המטעים. אמרתי, עד עכשיו לא הייתה לנו שום אדמה רזרבית. אז אם אתם מבטרים, אסיפה. אז חברים, תחליפו אותי. אני מי מחר לא עובד במטע. אז הדבר הזה עושה רושם, והחליטו שמקבלים את הצעתי. כמה דונם בערך קיבלתם שלהם? קודם היה לנו 180 דונם. זה היה בטח עוד 200 ומשהו דונם. קשה לי לשפוט את העבר. היום לא הייתי נותנת שזה יקרה, לא הייתי מקבלת. בטח לא במתנה, או אם כן, היינו קונים. מה שלומך? רפי לוי, לשעבר קצין המחוז של ירושלים, מגיע לביתו של מוחמד אחמד עוודאללה בעין נקובה. לשניהם חלק נכבד בהקמת היישוב שהוקם בתחילת שנות ה-60, לאחר שהגורמים המיישבים הישראלים החליטו לתקן במשהו את העוול שנעשה לתושבי בית נקובה הנאמנים, ולהקים להם מושב חדש על אדמותיהם ועל אדמות הכפר צובה, מעברו השני של הכביש לתל אביב. אחד הדברים שהכאיב לי מאוד, אחרי שעזבו, ראיתי את מצבם הבלתי נסבל בכפר אבו גוש. אבו גוש הסתכלו עליהם כאזרחים סוג ב', והם רואים את הכפר שלהם. והיה החמור מכל, שהתושבים היהודים שנכנסו לבית נקובה, להיום בית נקופה, לא מעט ביקשו מהם לבוא לעבוד אצלם בכפרים, בבתים שלהם. זה הבלתי אנושי, ואני לקחתי על עצמי, אמרתי, זה מצב בלתי נסבל וחייבים לפתור אותו. ואם לא הייתי פותר אותו אז, היה לנו מהדורה שנייה של איקרי טובירם, שעד היום אנחנו רצים לבית המשפט העליון, ועדיין לא פתרנו להם את הבעיה. אדון רפאל עשה טוב למדינה, לא רע למדינה. למה? שהם יתבטאו מהבעיות שאנחנו עושים לממשלה. אנחנו לא היינו יושבים בשקט. היינו שמים אורדינים, והיינו מבקשים את הכפר כולו. אמרנו להם, מה אנחנו עשינו רע למדינה? שאתם תעשו לנו ככה. מה אנחנו עשינו רע למדינה? מגיע לנו שתחו את הכפר. אנחנו לא עשינו רע, היינו כמו מושב יהודי. בדיוק. למרות התנגדות זקני הכפר, עברו רוב התושבים ממשכנם הזמני באבו גוש ליישוב החדש ששמו נקרא עין נקובה. בתי הסוכנות הפשוטים הפכו לבתי אבן נעים, ונדמה היה שהכל שב על מקומו בשלום. אולם מתחת לפני השטח רוחשות עדיין תחושות אחרות. אחמד חסן עוודאללה מעין נקובה, יליד 1932, חזר לאחר שנים ארוכות של היעדרות למעיינות עין חמד, אשר עד לשנת 48 היוו את מקור המים העיקרי של הכפר בית נקובה. אגיד לך את האמת, אנחנו מרגישים את עצמנו מקובחים. אנחנו לא עזבנו את המדינה, אנחנו לא יצאנו את הגבולות בכלל, נשארנו במדינה, והקיבוצים העבירו אותנו לתקופה לאבו גוש, ולא נתנו, והשלטונות לא נתנו לנו לחזור. אבל אם באמת התחרקשו בנו, אנחנו נבוא פעם ונתנחל פה.
פה תתנחלו במעיינות. נתנחל פה ולא נעזוב את המקום. רשות הגנים הלאומית קרתה את כל עצי הרימון בעין חמד, עצים בהם התפארו תושבי בית נקובה. לפתע הבחין אחמד בשתיל עץ רימון מרדן, מסתנן, שהתעקש לחזור ולגדול שם. חמד כשרגע עד עכשיו. כאן הם לא סולקו, נאמר להם תישארו, לא יאונה לכם רע אם אתם לא תעשו רע. הערבים כאן החליטו ללכת, חלקם ברחו לאבו גוש. אין לכם תחושה שזה עדיין פצע פתוח? ממש או שהוא לא. הגליד? אני חושבת, יכול להיות לאנשים מברחו לירדן והם נמצאים שם, אני לא יודעת או דווקא מהכפר הזה, אבל יכול להיות כמה ידוע לי, אולי להם יש הפצע הזה, אבל להם הם עשירים עכשיו. בסתיו 1962 היו הבתים החדשים בעין נקובה שבנה משרד השיכון מוכנים, אך הבתים נותרו ריקים. אף אחד לא רוצה לבוא. פחדו. פחדו. אף אחד לא בא. אז אני, יש לי טבע ככה, שאני אומר מילה, המילה אצלי היא קדושה. אמרתי להם, אני יעד. והם יבואו. אני יעדתי. הגעתי שם מחודש 11, עד סוף 50. אף אחד לא בא. אז יתחיל הקיץ. ההוא שלא קרה לי כלום. לא היה לי בעיות, לא היה לי כלום. לא היה מים, לא היה חשמל, לא היה כפיש, לא היה טלפון, לא היה משהו בכלל. בחודש חמישי בא, יתחיל הקיץ. אז קראו לדוד שלי. אחרי שהוא בא ויתחיל לעבוד באדמות, ולזרוע בזה, יתחיל לבוא אחד אחד. עין נקובה היא בין הפטיש לסדן. מולם, מעבר לכביש, בתיהם הישנים, בהם מתגוררים היהודים. אך ממש לידם, בכפר הסמוך עין רפא, שכניהם, תושבי צובה לשעבר, לא שוכחים להם עד היום, כי הסכימו לקבל מממשלת ישראל אדמות שהיו שייכות פעם לערביי צובה. כל אחד בזה עלה על הארדה. כל אינסן זה עלה על הארדה. זעלו, זעלו. זעלו, בטח זעלו. זעלו מנס בית נקובה? מעלו, ולא בזעלוש, כל אחד בידי. אוכד ארדק, מה בתזעל? מן יהוד ומן ערבי, בתזעלש? ופי חרב בינכם? בלעילת או לא, זוואג? לא, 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 חרב, מה דחדש מנהם? אולדנו עוד ג'ווזו שמנים ולד, אולדם ג'ווחדו מנהם. יעני הדול סובה, אינטו סובה? אנחנו סובה, הם בית נקוב. 35 שנים כיהן מוחמד אחמד עוודאללה כראש הוועד והמוכתר של עין נקובה. לפני שנתיים התארגנו בני דור הביניים בכפר ובחרו בקרובו הצעיר סלמן עוודאללה לתפקיד זה. דור אחר שעבורו יש במצבו המיוחד של כפרם יותר צללים ופחות נקודות אור. הביצוי שהממשלה אומרת שנתנה ביצוי כאילו לכפר זה 10% ממה שהיה לנו אז לפני 48. אני מפחד שלא יהיה לי פה איזשהו פיצוץ בקרב הזוגות הצעירים מהלחץ שנמצאים פה. אם אנחנו ניכנס קצת יותר פנימה בשכונה הוותיקה של הכפר, אתה תראה משפחות שגרים בין 6-7 נפשות ב-20 מטר מרובע, או 25 מטר מרובע. היה אילוני. אילוני היה, הוא המנהל הראשי של מנהל מקרקעי ישראל. אמרת לו, אילוני אמר כן. אמרת לו, טוב, אנחנו היום עושים משפחה. מחר נהיה 60-70, הילדים איפה ילכו? אמר, תשמע, אנחנו לא נעזור אתכם ככה. אחרי
שיהיה לכם עוד 20 משפחה, 30 משפחה, אנחנו נכין לכם מגרשים לגיל הצעיר. נתן לך פתק על זה, או רק זה הטעות, זה הטעות שלי. הטעות שלי, לא אמרת לו, תן לי מכתב, תכתום לי על זה, שאתה מתחייב לתת לגיל הצעיר בניינים. אני הייתי מאמין, והייתי עוד חדש בעבודה של פוליטיקה, לא כמו היום, אתה מבין? לא אמרת לו את זה. יאמנתי ושתקתי. תסתכל איך הבתים פה. בבקשה, איך הם נבנו? הנה, זו הדלת, הילד יראה ביש, את החלונות, זה אותו הסיפור. כמו שאמרתי לך מקודם, שזה חצי דונום, חצי דונום, שגרים בו בערך בין 90 ל-100 נפש, ואם אני אשווה, את האנשים שגרים פה 80 או 100 נפש על חצי דונום ואני אקח את המתנחלים כמה נפשות יושבים על דונום אז אתה לבד מבין מה המשמעות. בפינה הצפון מזרחית של עין חמד נמצא בית העלמין הישן של בית נקובה. 400 שנה הוא שימש את בני הכפר ואתה מבקש את רשות הגנים הלאומית לספחו לעין חמד. טוענים שזה שייך לשמורות הטבע וגנים הלאומיים והם רוצים את השטח ואומרים שאנחנו לא נוכל לגבור פה יותר אבל אני מבין שזה בלתי אפשרי להשאיר כל אחד את הסבא שלו ולעזוב אותו וללכת לחפש לו מקום אחר. כל הזמן שהם איתנו לא חוקקים אותנו בסדר אבל אם הם ינסו לחנוק אותנו אז אנחנו גם כן נתפרץ לפני שהם יפקיעו אנחנו נבוא נפקיע פה. אם הם לא יבואו אלינו, אנחנו לא נבוא אליהם. בהגדרה הרשמית, בית נקופה הוא עדיין מושב עובדים, אך מזמן הפך ליישוב וילות בפאתי ירושלים. אזור הלולים לשעבר הפך לאזור תעשייה המוזכר לבעלי מלאכה וילמים מירושלים. בשנות ה-50 היה בית נקופה מושב באזור הגבול המסוכן. תושביו עבדו קשה ביום ושמרו בלילה. אחד התושבים אף נהרג מיריות מסתננים. כיום, אך בקושי ניתן להבחין כי היה פה פעם כפר ערבי. סיבור חדש שם, השכנים מיוגוסלביה, הרסו כל הבתים האלה. איזה בתים? תראה לו. כל הבתים. הנה, כל הבתים. לפי השורות. בית הזה, בית הזה, בית הזה. היה בתים, הרסו אותם. יש נשא כמה חמש בתים שספיס הכפר. גם תושבי עין נקובה נאלצו לזנוח את החקלאות. שטחי הקרקע המצומצמים שקיבלו מהמדינה מספיקים בקושי רב לאזורי המגורים. רובם המכריע של התושבים מועסקים במקומות עבודה בירושלים או שהם עוסקים במסחר. אנחנו היינו בסדר? היהודים היו בסדר בעניין הזה? אני לא רוצה להופיע כי אני הולך, אני ליברל ואני לקחתי בחשבון, ידעתי מה שנעשה, נעשה. בסופו של דבר, הם הפסוטים, נכון? בסופו של דבר. זו המפה שלכם מ-1950. נכון, נכון. אני רואה את הבתים, כפי שהסברתי שהם שלוחים. כן, זה הכביש הראשי היה. כביש ירושלים, תל אביב. כן, זה. והמטעים סביב סביב הבתים. נכון, כל הכפר. כפי שאני זוכר, הבית שלכם היה במרכז. נכון, הבית נכון במרכז. אבו עיסאם, היית חוזר לשם היום? היום? אני חוזר? אני אגיד לך, אני כאן לא חסר לי כלום. תודה לאל, אבל בגלל שהיה לי כמעט 150 דונם, היום יש לי כאן 15 דונם, אני בטח, אני רוצה את האדמה שלי אם אני יכול, אבל זה אפשר, אני לא יכול. אליפת מת? אליפת מת. למה נפנו? אולי היווה. אני מלא סיפוק שאני מגיע לכפר שכולו ירק, והעציב, אתה רואה, באיזה גובה של אפילו ארצי תמר, בגובה של עשרות מטרים, והכל... כולם פורחים ועובדים ומצב הכלכלי הוא בכי טוב, יש להם בית ספר, יש להם מסגד, יש להם חשמל ויש להם מים. דבר שבעוד שאם המצב היה הפוך, היו נשארים באבו גוש כאזרחים בלי מעמד.
אתה יכול להסתכל גם על חצי הכוס המלאה? כן, אני אסתכל. מה שהם הסתכלו בחצי הכוס המלאה ונתנו לנו, זה עוד אחוז אחד מה שאנחנו נתנו לישראל. אחוז אחד עוד לא יחזירו לנו. לא לי אישית, זאת אומרת להורים שלנו. אחוז אחד ממה שאנחנו נתנו לישראלים. קילומטר אחד בלבד מבדיל בין בית נקופה ועין נקובה, אבל מבדיל ביניהם יותר, הרבה יותר. 52 שנה לאחר עזיבת כפרם, עדיין קשה אפילו להביט לעברו. כשאתה מסתכל, אתה רואה שאתה, שטחים שלך כולם שם, ואתה מקפל שטח פה בקושי הספיק לך לחצי דונם שמאז שחלקו לאבא שלי 25 דונם, עכשיו אני בקושי מקבל חצי דונם לבן שלי. ואין לי גם שטח שהוא אסור לבנייה. ואתה מקווה אולי יום אחד היהודים ילכו ואתם תוכלו לחזור לשם? אני מקווה להיות בשקט איפה שאני נמצא עכשיו ויתנו לי שטח שיספיק לי לילדים שלי ולנכדים שמתרוצצים לבין הרגליים. בהפרות הסדר הקשות של חודש אוקטובר 2000, אשר כללו רוב היישובים הערבים בישראל, לא נרשמה בעין נקובה אפילו הפרת סדר אחת.